בשעה טובה, לגמרי הריון. התינוק של ורד וירון הוא עכשיו אצלי בבטן. כשהוא יוולד, יעבור לאמא אחרת. הוא יעבור לאמא ואבא שלו. אם החלטנו שהולכים על זה, אז הולכים על זה. כאילו כל פעם אני צריכה לקבל את האישור הזה. אנשים שלנו נותנים שאת רוצה את זה יותר מאשר שהם רוצים את זה. רואים שלך מאוד מחכים לך. שחרר אותי ואני אשחרר אותך.